בלדינו, בלדינו אומר סויפה קיילס יוקי יהיה לבייס ושונו, זה שם הוואי, יוקי יהיה לבייס ושונו. אני חשבתי, זוכרים את הסייפה, לא זוכרים את הרייש, אבל שטייבה של יוקי יהיה לבייס ושונו זה לשני. השכינה נמצאת אם כל אחד חושב על השני ולא חושב על עצמו. ובדמי אלך אומר בתהילים, אשתכו כגיף ופורים, אשתכו בסייפה. למה לא בחיר? חיר יצא אדם על עצמו, נקודה נקסיס, חושב רק על עצמו. סייפה נקרא, אדם חושב על השני, ואז הריבוי שלנו גם פה, אחרי שעבר את שני אנשים, אומר הריבוי שבאת לו אחר כמו יוכל, אני השם, אני השלישי. אז יש לשני שאדם עושה אחר כך, ובחר לא חירי. הוא אותה והיא אותו, להבריך ולהעלים מזה מזה. אז מילא יש גם כן השלוס השכנה. אני מברך שיהיה פה אב ואח ובשולה ורייס, ויהיה את השותף השלישי. נזכרו שהוא נמצא, כי הוא לא עושה רעש. נזכרו שהרבה שם נמצא, ויהיה את כל הברוכס. ובזי דצי נסך נחס על העיני קצה. מיין!